חבר הכנסת משה סעדה כאן איתנו, אהלן, שלום לך. אורי שמח. אורי שמח. אומר גנץ לפני זמן קצר, אני מקריא מההודעה של המחנה הממלכתי, זה כבר מחנה ממלכתי, זה כבר... זה משתנה כל יום, לא יודע מה זה היום. כן. אורי, זה נהפוך, אז אולי זה מתפר. נהפוך הוא, כן. אז הוא אומר ככה, אנחנו רוצים בהסכמות, אבל כאלה שיבואו פתרון הוגן לגיוס, לשירות לכולם. אנחנו רוצים פתרון לגיוס ולא פטור מגיוס. אני חוזר ואומר, קידום וחקיקות, וחקיקת חוק, כמו שהממשלה מתכוונת להעביר, יפגע באחדות ויפגע בביטחון, ולכן זהו קו אדום. חבריי ואני לא נוכל להיות חלק מממשלה שמעבירה חוק הזה בכלל, ובזמן מלחמה בפרט. אגב, הייתי מעביר את זה רק כדי שיצא החוצה. לא, אני אומר, אנחנו... הוא כבר נמאס מהזמירות האלה. הוא גם תוקף כאן המון את הממשלה. אין פתרון לתושבים בצפון, אין זה. הוא חלק מהממשלה. גנץ רוצה... אני לא מצליח להבין את הפוליטיקה הזאת. להשתמש בעניין של חוק הגיוס ככיסא מפלט לצאת מהממשלה, כאיש עקרונות. עכשיו, אני לא שומע... לא כאיש עקרונות, כי יושבים לו כאן על הראש, אני לא שומע אמירה ערכית שלו. אני שומע אותו תוקף את החרדים ואומר, תקשיב, הם לא משרתים, הם לא תורמים שלא יתוגמלו. אני לא שומע אותו... כן, יש בראש הנקרא עכשיו אזעקה, עוד מעט אנחנו נקבל פרטים משם, אתה ישלב, תכינו אותו משם, ראש הנקרא, אם כן, אזעקת צבע. אני לא שומע אותו אומר מילה, ואת אף אחד גם, בעניין של האוכלוסייה הערבית. זאת אומרת, צריך להבין, על כל בן אדם שמתגייס, יש אזרח שלא מתגייס במדינה. זאת אומרת, יש אדם שמתגייס, תורם, משרת, לא מתומרץ ומתוגמל, יש אדם שלא משרת, מתוגמל ומתומרץ. מי אותם 50%, שמדובר על 66,000, 46%, רובם זה ערבים, זה חרדים, ו10% שלא בא להם. עכשיו, תבינו, סטודנט לרפואה היום, ערבי, הוא מתחיל לימודי רפואה בגיל 18, אם חרדי מקבל תקצוב של בין 500 ל-1,000 שקל, זה 12,000, הוא מקבל 55,000 שח בשנה. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שמי שלא משרת מתומרץ יותר ממי שמשרת? לכן אני מצפה, בועז, מהחוק, פעם ראשונה לקיים דיון אמיתי, לא רק על החרדים, על כל האוכלוסיות, גם אותם 10% חילונים, שלא משרתים כי לא בא להם. יש הרבה יותר, דרך אגב. 10% עלה ל-12 בתקופה האחרונה. עכשיו, 12% זה 14,000, זה כמות גדולה. אתה יודע כמה חטיבות זה 14,000? עכשיו, למה לא שומע את גנץ מדבר על זה? למה דווקא לדבר רק על החרדים? לכן אני חושב, יש פה פופוליזם. בהתחלה דיברו על מריצות, על מסעיות, דיברו המון, עשו אפס. זה חלק מהפופוליזם. אני מקווה שהליכוד יציע פה הצעת חוק אמיתית, שוויונית, ביחס לכל האוכלוסיות. הערבים, אלו שלא בא להם, החרדים, והתמרצו את כולם. אני חושב, ואמרתי את זה אצלך כמה פעמים, יש שינוי גדול בחברה החרדית שהם רוצים להתגייס היום. אנחנו שומעים קרב בלימה של ההנהגה שאומרת אמירות קשות, כי היא רואה את הציבור שמעוניין להתגייס ומעוניין לשנות. אנחנו צריכים לעודד אותם, להושיט להם יד אחים, ולאפשר להם להיות חלק מהאלונקה, חלק מהחברה הישראלית. אז אני רוצה לשאול אותך עכשיו שאלה, כי את נראה שאתם ממשיכים לעשות את אותם פאולים שעשיתם ברפורמה. מה הכוונה שלי? אתם באים, מגישים עכשיו את החוק שאמור לעבור, כן. ואז כולם עושים שרירים, ואתם דנים מחדש עכשיו על תקופת קיצור הגיל. לא, זה לא נכון, כי מה שהיה גיל 35 זה מופרך, זה פוגע בכלכלה, בביטחון, במרקם החיים הישראלי, זה היה מופרך לחלוטין. זה מה שעשה את זה. לא, זה איזה שהכניסו, היא מופרכת, תבין. מה זה יוצר? מה, זה איזה שהכניסו כדי להוריד אותה? תלמיד חרדי, עד גיל 35, הוא במלכודת דבש בישיבה, אז מה הוא עושה? הוא עובד שחור, אתה מפסיד פעמיים. אתה מפסיד כי אתה מממן לו את הלימודים בישיבה. הוא לא בישיבה, הוא עובד שחור, הוא לא מכניס כסף למדינה. לכן את הדבר הזה, בצדק, ראש הממשלה החליט להוריד מסדר היום, ולתת חוק נכון. עכשיו צריך להבין, זה לא חוק, זה מתווה כללי כרגע. להם לא צריך איזשהו מנגנון שיפקח מי הוא בחור ישיבה או לא. לא. נניח, אני מבין מה שאתה אומר, שאז הוא מגיע למצב שהוא נמצא בישיבה עד גיל הפטור, 35. 35 זה גדול. ומצד שני הוא גם עובד, כי הוא לא באמת יהיה תמיד בישיבה, הוא עובד. הוא לא יכול להציר שהוא... בדיוק. אז השאלה היא, האם לא צריך לפתח איזשהו מנגנון כזה. נכון, 35 זה גיל מאוד מאוד מאוד... בלתי סביר בעליל. בלתי סביר. אבל השאלה, שוב פעם, גם להוריד את זה ממשי, אני חושב שזה גם איפה שהוא יפתח. זה תורם לך, אנחנו צריכים לחשוב. השאלה היא, המטרה היא, האם אנחנו רוצים לגייס כמה שיותר, או האם אנחנו רוצים לפגוע כמה שפחות בכלכלה. כלעיתים, שנייה, חבר הכנסת סעדה, כלעיתים זה מתנגש באופן חזיתי. ולכן צריך למצוא את מה שנקודה, את נקודת האיזון, שמצד אחד זה יפגע כמה שפחות בכלכלה, ומצד שני זה יתמרץ להתגייס.
ופה השאלה היא לאן, לאיפה זה הולך, כי בסוף אם אתה גם מפחית, מוריד ממש, באופן ממשי, את גיל הפטור, אז זה גם לא מביא את זה למטרה. אתם ליתנו לי לענות לו. אם אתה מתמרץ לגיוס, מה זה אומר? זה אומר נקודת זכות במס הכנסה. מחיר למשתכן, היום אתה מתמודד במחיר למשתכן, כולם כמעט שווים. אם יש עדיפות למשרת בצבא, אני אומר לך, זה משנה את המציאות. החלוטין. היום יש עדיפות, אתה יודע למי? הערבים, החרדים. אני אומר, בוא נשנה את זה. פה, אם נהפוך הוא, זה הגיע הזמן לשנות. לגבי גיל הפטור, גיל 21. למה? אני אומר, אם אתה כבר לא מתגייס, לפחות שאני אענה מהפירות של ההכנסות שלך ברמה הכלכלית. עכשיו, ברור לי שמי שיצא לשוק העבודה, גם הוא יהיה חלק מהכלכלה הישראלית, אבל לעתיד, כמי שרואה למרחוק, הבן שלו כבר יהיה חלק מהחברה הישראלית והתגייס. אנחנו צריכים להבין שזה תהליך, זה לוקח זמן, אבל זה בשורה לעם ישראל. רק רוצה להתקן שבהמשך להזעקה שהייתה בראש הנקרה, תושבים בגזרה, באזור, מדווחים ששמעו את פיצוץ רחוק משם, עוד מעט אנחנו נבדוק את הפרטים האלה, אם כן הזקה, ואחרי זה עד פיצוץ שהיה, ככל הנראה האירוע הזה ללא נפגעים, נעדכן בהמשך. אני חייב לשמוע, חייב להודות חבר הכנסת סעדה, שאני שומע אותך, אני מאוד מאוד מופתע. אני מופתע, א', כי אתה מדבר על זה שהחרדים רוצים להתגייס. העובדות מצביעות ההפך. הציבור החרדי לא רוצה להתגייס. הנהגה חוסמת, אתה צודק. עכשיו הייתה מלחמה, והם לא התגייסו, היה יעד של 200 איש, והגיעו 150, זה לא אני אומר. ומתי השאלה שלו רוצה או לא רוצה? כי גם אני יכול לומר לך שיש גם הרבה ציבור חילוני שלא רוצים. 100%. אבל אומרים להם, תצטרכו להתגייס, אז הם באים להתגייס. אני שואל את עצמי, איך מפלגת שלטון, זה יוצא כאילו אתם באים ותוקפים את גנץ, למה הוא תוקף את החרדים? אתם צריכים לעמוד בחזית, בסוף רוב הציבור שמשרת במילואים, שמתגייס, זה אנחנו. זה אנחנו, משלמי המיסים, עושים מילואים. זה הציונות הדתית, זה אנשים המסורתיים, המזרחים, אשכנזים, שדעתם הם לא לשבת בקפלן ולעודד סרבנות. זה אנחנו. איפה אתם באים ואומרים לציבור החרדי, מה שהיה לא יהיה, תודה רבה, או שממשיכים ככה, או שלא ממשיכים. הצעת החוק שהוגשה, היא ירקה בפנים שלנו, לא מובן. אני לא יודע אם ראית, כנראה, אני מבין, לא. זה יצא עכשיו, יצא לפני רבע שעה, המתווה החדש, שמדבר על תמריצים כלכליים משמעותיים למי שמשרת, תמריצים שליליים למי שלא משרת, מכסות של שירות, זה לא היה בעבר. זה דבר חדש. למה צריך את הפאול הזה? למה צריך עוד פעם לחטוף את כל האש התקשורתית הזאת? אני כבר, שרצו להאריך את שירות המילואים, אמרתי לראש הממשלה, לא נסכים. אנחנו חברי כנסת מהליכוד, השר שיקלי, דני לוז, ביסמוט, ואני אמר לו, לא נסכים. אתם הרוב. הגיע הזמן שכולנו ניסה בנטל של, כי האלונקה הזאת היא כבדה מאוד, ואני מסכים איתך לחלוטין. אבל זו בשורה חדשה, אם למשל, ניתן נקודת זכות, אתה בא במעונות, אתה בא במחיר למשתכן, אני אומר לך שיגרום לציבור חרדי להבין, תשמע, גם חלק יבואו, לא כי הם רוצים, אלא גידו, תשמע, זה משתלם לנו להתגייס. אם השכר בשנה השלישית יהפוך להיות שכר כמו קבע, 7,000 שקל, זה הופך להיות משתלם במשהו. מיצינו את החוק, אני לא רוצה לדבר יותר על חוק הגיוס. מיצינו, חברים. במשפט. אז אחר כך, בואו, אנחנו רוצים להספיק עוד הרבה דברים, יש לנו גם עוד אורחים מעניינים ועוד דברים. אני רוצה לשאול אותך על כל הנושא של שאלת הכנסת הפועלים הזרים. אני אומר, לוחצים על ראש הממשלה, כל אנשי הקונספציה, לעשות פיילוט. להתחיל, אתה יודע, פיילוט זה הלבנה. פיילוט. ואני שואל פיילוט למה? היה פיילוט. בשביל אוקטובר היה פיילוט. קנינו שקט, וזה התפוצץ לנו בפנים. אז זה לא ראש הממשלה אומר שהוא רוצה לעשות פיילוט? הוא אומר בהמלצת אותם גורמים שאומרים לו, אחרת זה התפוצץ. אז הוא יכול להגיד לו. אז זה מה שאנחנו קראנו, חברי כנסת מהליכוד. תגיד להם, לאנשי הקונספציה, שמעתי בקולכם בעבר, וזה התפוצץ לנו בפנים. אני לא עושה ניסיון בבני אדם, באזרחי ישראל, להכניס 150 אלף איש שנמצאים בתוככי מדינת ישראל. הם לא צריכים לעבור שום מכשול, והם יכולים לפגוע בנו. מה גם שהם מרוויחים פי 10 ממה שהם מרוויחים ברשות, והרשות מתמרצת אותם. אתה מרוויח 5,000 שקל לחודש. אבל אומרים לך, אם אתה תרצח יהודי, אתה לא צריך לעבוד יותר. 10,000 שקל לחודש, פנסיה תקציבית מהרשות הפלסטינית. איזה מדינה, איזו אומה חפצת חיים, חבר הכנסת סעדה, אני חושים בזה. אתה יודע, אני בין הבודדים בכנסת, במפלגה שלנו, שאני חושב שיש להם אומץ, באמת לעמוד ולהגיד מה שאתה אומר. ואני אומר לך את זה כמעט כל פעם שאני פוגש. נכון. אבל בוא נגיד, בנושא הזה של גיוס חרדים, זה נושא פוליטי. פוליטי נטו. סיימנו עם הנושא הזה, לא רוצה, לא רוצה לעסוק בגיוס, אבל לא רוצה, ברקן, גמרנו עם זה. כי זה לא יכול להיות מפלגת שלטון, משתפת פעולה עם זה. הבנו, תגיד את זה בתוכנית הבאה, סיימנו עם הגיוס חרדים. אל תעשה לי ככה, לא ילך. לא ילך, אני מנהל את השידור, לא אתה, עם כל הכבוד, אמרנו. זה לא נכון, כי... לא, אז תגיד לו את זה אחר כך, דבר איתו, יש לך שעה אחר כך, דבר איתו אחרי התוכנית. הכל טוב, אל תעשו לי כאן, תנהלו לי את השידור, עם כל הכבוד. זה לא לנהל את... מה קורה בכנסת לרפח? למה זה כל כך מתעכב? בגלל ארצות הברית, ואתה צודק, זה היה צריך להיות אתמול. כי חייבים לפרוש... מה זה בגלל ארצות הברית? אז אולי אני לא אבנה בית גם בגלל ארצות הברית, אני לא... אני בפגישה שלי
17 לדצמבר עם ראש הממשלה, אם אני לא טועה, באמצע דצמבר, אמרתי לו, צריך להיכנס עכשיו לרפיח. כי מי שהיה חייל שם בציר פילדלפי, כי זה ציר ההברחות, ושטעינו, שגינו, שלא נכנסנו. אבל ברור לי שעכשיו, זה ברור לכולם, שחייבים להיכנס לכבוש, לשחרר את החטופים ולנצח. זו המטרה שלנו, זה התפקיד שלנו, וכולנו יודעים שזה גם יקרה. חבר הכנסת משה סעדה, תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה שהגעת אלינו.